Fatih. אתה שומע אותי, אבי?
אתה עושה את זה לשתק. שימי על השתק. קורא חברים, אתם... מה נשמע? שומעים אותנו? כן. או, עכשיו אני שומע אתכם. זה מקליט, בסדר? לטובת אולי אחרים שירצו בהמשך. אין בעיה. לא כולם הספיקו לתפוס את הזמן. יש לנו בערך 25 דקות, בסדר? מעולה. רצינו לשאול לגבי התרגילי הגשה. היה לנו כמה שאלות, במיוחד לגבי שאלה מספר 4. יש את המשוואה עם ה-X ברביעית. שתתפו מסך, זה הכי טוב. אני אשתף מסך, שנייה אחת. כן, כן, אני אעשה את זה עכשיו. רגע, רואים את זה? שאני בטק אצל אנשים מבין. כן. מעולה. כן. אנחנו הסתבכנו עם התרגיל הזה, הרגשנו שקצת משהו חסר לנו שם בידע. כן. מבחינת ה-X ברביעית. בהתחלה כי זה כמובן, כל אחד יוצא את ה-X הראשוני שלה, לצמצם את ה-X הצידה כדי להוציא תשובה אחת ממשית, ואז יש את התשובה הנוספת שנתקענו עליה. כן, אז באמת, אם אתם מוצאים את ה... X לחוצה, אז אתם נשארים כאילו משהו במעלה 3, נכון שאני כותב על המסך? אתם תראו את זה לתפעה ב-A. X בריבוע, ועוד 4X, מינוס 12. ואז באמת כאילו פתרון אחד זה X שווה 0. עכשיו, יש לכם משוואה ממעלה שלישית. אמנם קיימת נוסחה לפתרון משוואה ממעלה שלישית, אבל זה לא משהו שאנחנו אמורים לדעת לעשות. באמת צריך להשתמש פה בשני משפטים, על... פולינומים בכלל, במספרים מרוכבים בפרט, שלא יודע אם שניהם, אולי אחד מרשום במערך, אבל בתרגול לא הספקנו אותו,
עם ההקדמה והבעיות הטכניות, והייתם הרבה אנשים, עם קצת שאלות, יותר מה שציפיתי. לא, אבל הבריאות, נבואו, כן? הרעיון הוא כזה, יש לנו שני משפטים. משפט אחד אומר, שלפולינום, שלחו אותו בקבוצה היום, והדר שלח אותו, למשוואה ממעלה N, יש N פתרונות, או N שורשים, אתם רוצים. יכול להיות שהם שווים, יכול להיות שלא, כן, אבל יש N פתרונות, N יותר מזה. משפט שני, אם מספר מרוכב הוא שורש של משוואה, כלומר לא ממשי, ממש מרוכב, אז גם הצמוד שלו הוא שורש של המשוואה, כשהמשוואה היא ממשית. בסדר? אולי שנייה, אז בואו נעשה את זה אחרת. תשאירו את השיתוף מסך שלכם, ואני אשתף את הלינק, שיהיה קל לכתוב. זה יותר מדי ככה בעל פה. רגע, רגע. אלעד, אתה תעלה את זה לאנשהו, את ההקלטה? כן, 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 כן. כמו שאני, כמו עם התרגול פשוט. כמו עם התרגול. ויש, אתם שולחים תשובות לשאלות? מה הכוונה? תשובות סופיות, רק כדי לוודא שלא טעינו. לא, אחרי שאתם מגישים איזשהו זמן, שבועיים, שלושה, אז מעלים פתרון מלא. סבבה. אבל תרגיל עצמם צריכים להגיש כאילו בעצמכם, אז אין פתרון. אם כי אני מאמין שבדרייב יש פתרונות שנים קודמות שהם מאוד דומים לזה, אם לא זהים. אז ככה, אז תראו. תחזירו שנייה את המסך עכשיו. תשתף אותו. רגע, לשחרר את השיתוף מסך? כן, תשחרר לי אותו. תן לי לשתף. אז עכשיו אני אומר, יש לנו שני משפטים. אחד, לפולינום ממעלה N, יש N שורשים. שוב, לאו דווקא שונים. לכן, לפולינום שלנו, תזכיר לי מה זה, X ברביעית, מה רשום שם עוד? כן. X ברביעית מינוס 5X בשלישית, פלוס 4X בשנייה, מינוס 12X. כן. הפולינום הזה, יש ארבעה שורשים. במילים אחרות, למשוואה של זה שווה 0, יש כאילו ארבעה פתרונות. שוב, לאו דווקא שני. זה משהו שכאילו אינטואיציה שאנחנו מכירים, הם לא למדנו מרוכבים, כן, אנחנו יודעים למשוואה במעלה שנייה, שני פתרונות, פלוס מינוס וכן הלאה. זה משפט אחד. משפט שני, אומר את הדבר הבא. אם למשוואה, אם מקדמים ממשיים, יש שורש מרוכב, אז גם הצמוד שלו הוא שורש של המשוואה. שוב, שורש פתרון, מילים נרדפות מבחינתי. מה זה אומר ספציפית במקרה שלנו? זה אולי לפני המקרה שלנו, אני אתן דוגמה. בסדר? למשל, אומר I כמספר מרוכב הוא פתרון של המשוואה x בריבוע שווה 1, שהמשוואה עצמה אין מרוכבים, רק ממשיים, גם הצמוד שלו, שזה מינוס i, הוא שורש של המשוואה. אז גם הצמוד מינוס i הוא שורש של המשוואה. מה זאת אומרת, אתה תוכל להראות באיזה אופן זה מופיע ככה? אני אומר, יש לי פה דוגמה למשפט. למשוואה הזו יש פתרון מרוכב שזה המספר i, נכון? מינוס 1, סליחה, בגרם. למשוואה הזאת יש פתרון שזה i. עכשיו, הצמוד של i זה מינוס i, נכון? וגם הוא פתרון של המשוואה. באופן כללי, כאילו כטענה כללית, אם z הוא פתרון של משוואה, של ממשיים, אז גם z מרוכב, z צמוד, סליחה, הוא פתרון. אפשר לומר, במילים טיפה אחרות, אפשר לומר ששורשים מרוכבים באים בזוגות במרכאות. z וz צמוד. אוי, נו, כל קשה. עכשיו רואים את הקו, פחות אבל עדיין. איך זה עוזר לנו לשאלה שלנו? איזה שליטה בליקס, מה זה? אני, תשמע, יש דברים, יש לך משפט כזה, מה שאתם
עוד לא למדתי, אני כבר שכחתי? אז לא, אז יש דברים ששכחתי. פעם הייתי יודע לעשות ואני לא יודע כבר. זה גם טיפה משתנה, כל פעם יש גרסאות חדשות. אבל בוא נגיד, מה שרצו לעשות, הוא עושה את העבודה סך הכל טוב. אז תראו, איך זה עוזר לנו, בתרגיל כאילו, ביחס לשאלה 4, אז אנחנו יודעים שלמשפחה, הזו, יש 4 פתרונות. אחד מהם זה 0, נכון? אז כאילו גם אם יש לה פתרון שהוא מרוכב, ואנחנו לוקחים את הצמוד שלו, זה עדיין משאיר עוד אחד שחייב להיות ממשי, כי אחרת היה לו גם מרוכב. אתה יכול אחרי זה להגדיל את המסך, אני אצלם את זה לקבוצה, אם מישהו צריך, כי הם ממש יסתפקו עם השאלה הזו. אני אשלח את זה שם, אל תדאג. אשלח את זה. סבבה, תודה. נשארו עוד 3 פתרונות, X1, X2, X3. פתרונות אלו, כן, אם כולם ממשיים, אז יש 4 פתרונות ממשיים, נכון? אם אחד מהם מרוכב, עוד אחד חייב להיות מרוכב, בתור הצמוד שלו. אפשר, תכלס, מה שאמרנו פה, נסח אפילו קצת יותר טוב בשביל מה שאנחנו רוצים. מילים אחרות, למשוואה ממשית, תמיד יש מספר זוגי של פתרונות מרוכזים, כמובן שאני אומר מרוכבים כמעטי ללא ממשיים. או שאין בכלל אפס, שזה זוגי, כולם ממשיים, או שיש 2, שמספר והצמוד שלו, או שיש 4, מספר והצמוד שלו, ועוד מספר והצמוד שלו, ועל זו הדרך. אבל לא יכול להיות 3, או 1, או פה. כן, אז השלושה האלה. יש לנו שתי אפשרויות. אני אסך את זה אחרת, במשפט האחרון. יש שתי אפשרויות. אם כולם ממשיים, שם אנחנו ממשיים. אם 2 הם מרוכבים, השלישי ממשי, וביחד עם 0, יש 2 פתרונות ממשיים. אז שני המשפטים האלו, בעצם אנחנו צריכים אותם כדי לפתור את הרגיל הזה באופן משביע רצון. שוב, הייתה לכאורה דרך אחרת. להוציא את ה-X החוצה, לקבל משוואה ממעלה שלישית, ואז נסות לחפש בגוגל את הנוסחה של מעלה שלישית. זה לא הכיוון. אני הבנתי. שאלות על מה שאמרנו פה? רק השאלה היחידה זה איך קוראים לחוקים האלה שנדע לדמק, כאילו בתחום. אני לא יודע אם יש להם משפטים, יש להם שמות. בסדר? הבנתי. אז זה אפשר, זה דומה למה שנקרא המשפט היסודי של אלגברה, אבל זה לא בדיוק. הם פשוט תרשמו את המשפט. בסדר? יש לכם שאלות נוספות על התרגיל? על התרגיל הזה לא. כאילו, השאלה 4, שאלה אחרת מהתרגיל? שנייה, אתה רוצה שאני אשתף מסך שנייה? כן, בוא נחליף חזרה את המסכים. שנייה אחת. רואים את המסך שלנו כרגע? כן. יופי. זה היה בנושא שאלה 6, זה פשוט ניסינו להבין איך לגשת לזה. כאילו... תראה, אז קודם כל א' זה בעצם מה שאמרנו עכשיו, קודם כל מעלה אין, אז יש אין שורשים. כן? עכשיו הרעיון הוא למצוא את השורשים באופן כללי, למה שווים בעצם שורשי יחידה, וזה גם זה נקודה ששוב, לא הספקנו בתרגול האחרון, זה איך אני מוצא שורש של מספר מרוכב באופן כללי, לא דווקא של אחד, אלא של כל מספר. אולי שווה גם אם כבר הגענו לכאן להזכיר את זה פה, אז תחזיר לי את המסך, אני אקח אותו חזרה. אני אשלח לכם המצלמה, אני מקווה שאתם סבבה. אז אתם עכשיו רואים את המסך שלי? כן, רואים. סבבה. אני עושה סקוק ככה, תותרת אחרת. שורש של מספר מרוכב. למשוואה, Z בחזקת N שווה איזשהו מספר, בערף, W, תודה. יש, אז הוא, נעשה את זה מאוד פורשות, עם איזשהו הצגה קוטבית. חוברים להצגה קוטבית,
רושמים R סיס או E בחזקת, איך שזורם לכם, עדיף סיס נראה לי אצלנו. יש N שורשים שונים, ומוצאים אותם לפי הנוסחה הבאה. זה דמובר? לא בדיוק, דמובר כאילו זה, בין הסתם, דמובר זה לא בחזקה. מן הסתם, העלה בחזקה קשורה קשר עדוק להוצאת שורש, אבל זה לא בדיוק דמובר. אז הנוסחה היא כזאת. השורשים הם ככה, בוא נקרא להם ZK, ו-K ירוץ מ-0 עד N מינוס 1, כבר אני אשום את זה. אתם מוצאים ל-R שורש רגיל, R ממשי, אני בא להוציא לו שורש. בסיס קורה דבר מעניין. אם אני מעלה בחזקה, אמרנו לפי דמובר בסוף התרגול, אני מכפיל בהן, מן הסתם כשאני מוציא שורש, אני צריך לחלק בהן, נכון? אז לכאורה, צריך להיות לי פה בתוך הסיס, משהו כמו, אני אפתח סוגריים שיהיה נוח, משהו כמו תטא חלקי N, נכון? אבל פה נכנס הקאץ' של מספרים מרוכבים, שאפשר להוסיף לזווית שני פאי ולא קורה כלום, אז בין צריך להתחשב גם בכל הכפולות של שני פאי האפשריות. אנחנו עושים את זה ככה, שני פאי כפול K, ואנחנו מריצים את K ללך רצף של N מספרים. הקלאסי זה להריץ מ-0 עד N פחות 1, אבל אפשר גם מ-1 עד N או איזה אחד שאתם אוהבים. זו בעצם הנוסחה למציאת... אז אני אומר, אם אנחנו רוצים לעלות בחזקה, זה כן הצלחנו להסביר, מה אומר דמואבר? צריך להכפיל ב-N. עכשיו שורש זה בדיוק פעולה הפוכה מחזקה. כן, להוציא שורש זה לעלות בחזקת 1 חלקי N. אז אני כאילו מכפיל ב-1 חלקי N, שזה בעצם לחלק. אבל אני אומר, יש פה איזה קאץ' נוסף, לא רק חוקי חזקות, אלא הסיפור של ההוספה הזו, של הכפולה הזוגית של הפאי. שהמספרים עכשיו, יש לנו את האופציות להוסיף אותם, ולחלק אותם בין, הם עדיין נכנסים והם לא חוזרים על עצמם כבר, כן? אם בלי החלוקה ב-N, הוספתי שני פאי, לא קרה כלום, אם עכשיו אני מחלק ב-2, אז הוספתי פאי, שזה כן משנה את המספר. סתם, יש לי דוגמה. אם x בריבוע שווה 1, יש שתי אופציות, שאת 1 ויש עוד, הוסיפו פאי, מינוס 1. ואם x ברביעית שווה 1, אז יש את 1 ואת i ואת מינוס 1 ואת מינוס i. ככה פתאום אופציה אחת נהפכה ל-4 אופציות. באופן כללי, כמו שכבר אמרנו מקודם, המשוואה הזאת, בגלל שזה בחזקת n, יש n פתרונות. והנוסחה הזו מאפשרת למצוא אותם. כלומר, אם באמת יקרו את המספר הזה, ולפי דמואבר, תעלו את זה בחזקת n, באמת תקבלו את r סיס תטא. כן, אז אלו אכן פתרונות. אם נחשב את ZK בחזקת n. אבל במואבר לא היה את השני פאי K הזה. לא, אבל אני אומר, כי דמואבר זה הפוך. פה כשאתה מוציא שורש, מתווסף השני פאי K הזה, אין מה לעשות. אבל אם תעלו בחזקת זה, תקבלו שזה באמת פתרון למשוואה, באמת, R סיס תטא מתקבל. מה זה אומר לענייננו? במקרה של שורשי יחידה, זה בחזקת n שווה 1, ואפשר... רגע, אבל מה זה בכלל אומר שורשי יחידה? מה זה אומר? זה מה שרשום שם בהגדרה שהגדירו לכם בתרגיל. שורשי יחידה זה הפתרונות של המשוואה הזאת. זה כאילו מה שהם הגדירו? זה כאילו לא הגדרה הפורמלית. לא, זו הגדרה ידועה, מוכרת ובסיסית, אבל אתם לא ראיתם אותה חוץ מהתרגיל. זה דרך אגב פורמט של תרגילים, שמתמטיקאים מאוד אוהבים, בתרגיל מגדירים הגדרה חדשה ורוצים לראות איך אתם תלמדו איתה. זורקים אותך למים העמוקים, לראות מה איך תגיד. בוא נגיד, שמיים האלה הם לא הכי עמוקים, אבל... בסדר, בשבילך כי אתה שכחת. כן, לא, אבל גם בשבילכם, תראו, חלשת הקורס מסתם יותר קלה מהאמצע. לא יודע מהסוף, כי בסוף כבר סוברים ניסיון, אבל מהאמצע. אז אפשר לרשום משהו כזה. Z בחזקת N שווה 1 כפול סיס של 0, נכון? זה בעצם 1. לפי הנוסחה שתיארנו, אנחנו בעצם מקבלים את הסיטואשן הבא. מה שווים שורשי היחידה? פשוט מפורש עוד לפי הנוסחה. שורשי היחידה הם ZK שווה שורש N של 1. עם סיס, פתח סוגריים, אז הוויתי 0, כן, תטא זה 0 פעמים. 0 ועוד 2 פאי K חלקי N. את זה כמובן אפשר לפשט, שורש 1 אין סיבה לרשום, 0 ועוד מיותר. יש לנו פה בעצם סיס
של 2 פאי קיי חלקי n. זה שבר קודם? 2 פאי קיי חלקי n. רגע, אבל לפי מה קבענו שהזווית היא 0? כי זה הזווית של 1, הוא נמצא על ציר ה-x. אה, נכון, תזכור. כן. אפשר גם לעשות לפי הנוסחה, אבל נראה לי שגיאומטרית זה יותר קל לראות את זה. אז בעצם, מה הם שורשי היחידה? כלומר, כאשר k רץ פה בין 1 ל-n. כלומר, שורשי היחידה, הם סיס של 0, שזה 1 כאילו, אם בא לכם, ואז יש את סיס של 2 פאי חלקי n, ולמה זה מתיק לי את זה ככה? נותן את זה ישר ויפה. אלעד, אבל אם אתה עושה סיס 0, אז קוסינוס 0 זה לא 0, זה 1. נכון, אני רוצה 1, המספר הוא 1. אבל יש לך את ה-1 הזה בשורש של הרדיוס, לא? כן, כן, זה 1 כפול סיס של 0. 1 כפול קוסינוס 0 ועוד I סינוס 0. I סינוס 0 זה 0, נשאר עם 1 כפול 1 שזה 1. הבנתי, הבנתי. זה הצגה הקוטבית, זה סיס 0, כמובן כפול 1. ואז כאילו יש לכם השורש הבא זה 2 פאי כפול 2. זה על זו הדרך. עד שמגיעים ל... 2 פאי חלקי n כפול n פחות 1, זה כאילו הכל בתוך הזווית, כן, אולי כבר תחסוק רעי פה. אני כבר רץ פה גם פה. אוי, לא. אבל הריב אותי היום. ששוב, ואפשר כמובן לרשום, סיס של 2 פאי חלקי n כפול n במקום 1. כי סיס של 2 פאי זה שוב פעם 1. פה כבר סגרנו סיווג שלם. מה אנחנו בעצם רואים? רואים שכל שורשי היחידה הם הצורה הזאת, כמו שכבר רשמנו פה, נכון? לפי דמואבר, כל שורש יחידה אפשר לרשום ככה. זה כאילו ZK שלי. בואו, תחילי לקפצ'ט שלנו את המספרים. תכלס זה הסיס. חזקת K, נכון? היא להכפיל את הזווית, זה כמו לעלות בחזקה. זה מה שאומר דמואבר. עכשיו, השילון הזה אתם מסכימים? אבל עכשיו, זה פה בפנים. בסימונים שלנו, זה השורש יחידה Z1, נכון? מה שעכשיו בתחלת, זה בעצם Z1 שלנו. זה המספר שרשמתי פה. בעצם Z1 בחזקת K. כלומר, כל שורשי היחידה הם חזקות של שורש היחידה Z1, שהוא שווה לזה. למשל, בואו נעשה דוגמה מספרית מפורשת. למשל, למשוואה Z בחזקת N או X, לא משנה, שווה 1, כשאני רוצה את N אמרנו להיות 4, יש 4 שורשי יחידה, נכון? יש את I ומינוס 1 ומינוס I ו1. 4 פתרונות של המשוואה הזו. אני יודע שאין יותר מ4 כי זה מעלה רביעית. כל השורשים האלו הם חזקות של השורש I. כאילו I עצמו זה I בחזקת 1, כן? אבל מינוס 1 זה I בריבוע, ומינוס I זה I בשלישית, ואחד זה I ברביעית. השורש הזה הראשון, כולם חזקות שלו, לפי דמואבר. זו דוגמה אחת ספציפית, אז זה עובד תמיד. שאלות על מה שאמרתי פה? אתה יכול בבקשה להסביר שוב את הדוגמה הממשית שנתת? השורשים של המשוואה זה אלו. בסדר? לא פתרתי את זה פה לפי הנוסחה, אלא רק אמרתי את זה, כי אנחנו יודעים שלמשוואה מצד אחד יש 4 פתרונות, יודעים מצד שני ש4 אלה פותרים, אז אלה כל הפתרונות. עכשיו, אם אני אסתכל על השורשים האלה, אני רואה שכל שאר, כאילו, לעומת השורש הראשון, שזה I פה, לעומת כל השאר,
אני רואה שכולם הם חזקות של i. מינוס 1 הוא i, חזקת 2, מינוס i זה i, חזקת 3, וגם 1 הוא i, חזקת 4. הטענה שטענתי פה, שכל שורש, חזקה של השורש z1, באה לידי ביטוי פה ש-z1 זה בעצם i. זאת אומרת שהפתרון של ה-z ברביעית שווה 1, הפתרון של זה בעצם סיס 90? שזה i, כן, אבל יש עוד שלושה פתרונות. שהם חזקות. סיס 90, ואז הפלוס שני פי קיי, של קיי, ארבע. הבנתי, ואלה הפתרונות שיוצאים לנו עד קיי שווה שלוש, כי יש לנו גם את קיי אפס. נכון. כן. סבבה, תודה. זה שאלות נוספות, חברים. אתה יכול להסביר? לא. כן. מה אני יכול להסביר? לא, אני חושב שאני יכול להסביר. כן, כן, לא, סליחה, היה לנו פה שיחה למי מדבר קודם. אז Z ברביעית, בגלל שזה A ועוד BI ברביעית שווה 1, ואז בגלל זה יש פה 4 פתרונות, נכון? מפה זה נעלה. כן, כי המעלה היא 4. אין בעיה. אתה יכול להסביר למה זה השורשים עם חזקות של השורש I, מה זה אומר? מה זאת אומרת? כאילו, יש לי את I, ואלה שאר השורשים, מינוס 1, מינוס i ו-1, נכון? אוקיי. כל אחד מהם הם חזקות שלו. מינוס 1 זה i בריבוע, מינוס i זה i בשלישית, ו-1 זה i ברביעי. שאלו שם בתרגיל, תראו שיש שורש שכל השאר הם חזקות שלו. זה מה שהדגמנו פה על המקרה של n שווה 4. סבבה, תודה. שאלות נוספות על הדבר הספציפי הזה? כאילו, אני מצטער פה, אולי אני אפספס איזה משהו בנושא. זה כאילו התשובה של i בריבוע, אני מבין למה זה מינוס אחד. אבל השאלה היא נובעת, כי z זה a ועוד b i. לראי, אז נכון? פה, לא, אז בסדר, פה כאילו ה-0 ועוד 1 כפול i, זה המספר המרוכב. רגע, אתה יכול לחזור שנית לי על המשפט האחרון? אני אומר, כאילו, זה כמו שראינו גם בתרגול, זה שמספר אין לו חלק ממשי ומדומה, אז פשוט זה אומר שם 0. כאילו, i הוא מספר מרוכב, 0 ועוד 1 כפול i. אם הבאתי לכם את השאלה. אז כאילו ואנחנו הבנתי, נראה לי הבנתי פה את הנושא הזה. ואצלי שאלה האחרונה שלי, וזה משהו מאוד מאוד ספציפי כבר. שנייה, אני אעשה שיתוף מסך. בשאלה ב', שאלה אחת ב', השאלה הספציפית הייתה זה שפשוט יש, אני יודע שיש כמה גישות לפתור את התרגילים האלה. אני פשוט בחרתי במקרה שלי, מה שנקרא, ללכת ולהציב A ועוד BI, ואז לפתוח את זה, ואז להשוות מדומה למדומה ממש. כן, זה נראה לי נוח פה. מאשר לעשות את המשוואה שלה, להוציא שתי תשובות של Z1, Z2. כן. פשוט, משהו שם בסוף השתבש לי, ואני אנסה להבין כאילו אם זה גישה אפשרית, מה שנקרא. כי זה פעמיים פתעתי את השאלה, ופעמיים יצא לי איזה משהו מוזר בסוף. לא, לא, זה אמור לעבוד, זה צריך להצליח לעבוד. אז אולי זה אצלי בה. תודה. אז תעשה לעבור שוב פעם על החישובים, כן. עוד למישהו יש איזה שאלונת לסיום? טוב, סבבה. אז שעות הערב, אני לא רוצה להגיד מתי, עד מי שעד 10, בסדר? אולי כבר לפני. זה יהיה מוכן, נשלח לכם בוואטסאפ, בסדר? כולם יקבלו את זה, אל תדאגו. תודה רבה לך. תודה רבה. ביי חברים, להתראות, ביי. תודה רבה.